פרק פחות מוכר, אבל עדיין עוצמתי במיוחד בזיכרון השואה, הוא סיפורם של יהודים שהצילו יהודים בזמן המלחמה. עכשיו נעשה מאמץ להחזיר גם את הגבורה הזו למרכז התודעה. בעניין הזה משה גרומב נמצא איתנו, יושב ראש ועד הפעולה להכרה ביהודים שהצילו יהודים בשואה. הקדשת שנים למחקר, תיעוד וכתיבה בנושא הזה, והנה גם לצדך דותן ננווה שאחראי על המערך הדיגיטלי של הפרויקט, כלומר חלק הוויזואלי, החזותי. תכף אנחנו נראה את הדברים שיצרתם. מחקר של משה הקיף מעל 3,500 מצילות ומצילים. אנחנו נמצאים היום ביום השואה והגבורה, 81 שנים לאחר תום מלחמת העולם השנייה, שבעצם נרצחו בשואה 6 מיליון יהודים, שליש מכל העם היהודי שהיה בעולם, ורוב ההיסטוריוגרפיה מציינת את היהודים כקורבנות. אולם לצד התופעה של הקורבנות התקיימה תופעה יוצאת דופן של יהודים שהצילו יהודים, סיכנו את עצמם והצילו למעלה מ100,000 יהודים ויהודיות, רובם שרדו. אנחנו נמצאים במצב שאנחנו צריכים להנחיל את זיכרון השואה לדור הרביעי. פסנו ומצאנו דרך המקומות והיכולות לספר לדור ה-Y וה-Z את הסיפור המדהים הזה של יהודים שהצילו יהודים בשואה. הלכנו אל הפלטפורמות של האינסטגרם והפייסבוק, אבל בעיקר האינסטגרם, ויצרנו בעצם שני סוגים של סרטונים, בני דקה עד 2, כי אנחנו מבינים אין לנו את הקשב ליותר מזה, שהמטרה שלהם לייצר את הקליק הבא אל האתר, אל הספרים שמשה כתב, ובכל מקום שהיה לנו עדות מצולמת מפעם של יהודים שהצילו יהודים בשואה, שילבנו במסך מפוצל בין עדות לבין אילוסטרציית AI, ובסרטונים אחרים לקחנו סיפור, חלקם סיפורים שאפשר לעשות עליהם סדרות וסרטים של נטפליקס. ולמרות החשיבות והמרכזיות של הנושא הזה, הוא נותר בצל ולא זכה להכרה ממסדית, ממוסדות המדינה וחוקיה, לעומת חסידי אומות עולם שזכו לו הכרה. אותם יהודים שהצילו יהודים זכו להכרה בארצות שבהם הם הצילו יהודים, לא כי הם הצילו יהודים, אלא כי הם הצילו את בני העם שבהם פעלו. מה ההבדל בין זה לבין ההכרה שאתה... אנחנו מדברים על זה שמדינת ישראל, באמצעות הכנסת ויד ושם, יתקנו את חוק השואה והגבורה, יוסיפו לסעיף ראשי 1, סעיף משני 10, מתחת לחסידי אומות העולם, את המשפט ולבני העם היהודי ששמו נפשם בכפם להצלת בני עמם. אז ג'ורג' לולנג'ה, שהוא בן דודה של ירדנה ארזי, הציל מאות יהודים, והוא זכה לזה שנשיא צרפת באופן אישי הגיע אליו ונתן לו תעודת הוקרה על הצלת מאות צרפתים בני העם היהודי. דוד גור בגיל 17 התגייס למחתרת בהונגריה, הוא זייף למעלה מ120,000 תעודות מסוגים שונים, הוא נתפס יחד עם אנשיו, הוכנס לכלא ההונגרי, הוא נע עינויים מאוד מאוד קשים, ומשה אלפן, חברו למחתרת, בפעולה נועזת, חילצו את כל ה120 חברי המחתרת, כולל דוד גור, שנתפסו ונכלאו. משה, המסרים שלך כמו חיצים. תודה רבה על הדברים האלה. תודה. תודה. דוד גור עדיין בחיים. בכתבה שפורסמה בישראל היום על תופעת יהודים שהצילו יהודים בשואה, אמר משה גרומב, יושב ראש ועד הפעולה, מדינת ישראל חבה חוב מוסרי עמוק לאותם גיבורים יהודים שפעלו כדי להציל את בני עמם. זוהי חובתנו כלפי העבר וכלפי העתיד. רון קוגמן, חבר גם הוא בוועד הפעולה, אמר, זוהי זכות היסטורית להפיץ ברבים את סיפורי גבורתם של היהודים שחירפו נפשם להצלת בני עמם. מדובר בחלק מהאתוס של הגבורה היהודית לאורך ההיסטוריה.